עכשיו אני אקשור עוד אחד. זה לא יעופו. לא יעופו. נקשור אותה פה לבלון, ואנחנו נשחרר את הבלון לשמיים. אחד. טוב, עכשיו נעשה את השני. לא, זהו, זה של גילי, תסגרי. גילי עדיין צריכה מוצץ. אבל אמרתי לך להביא את המוצץ הלבן ואת הוורוד. הלבן אצלה בפה. זהו, אנחנו מוכנים, שני המוצצים קשורים. תחזיקי. תחזיקי טוב, ושתהיי מוכנה, תגידי לאמא שאת אומרת ביי ביי למוצצים, ופשוט תעזבי את הבלונים והמוצצים יעופו. אז תגידי להם ביי ביי. מוכנה לשחרר? לשחרר? בואו נספור עד 10 ואז לשחרר, טוב? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כן. להתראות מוצצים. ביי ביי! וואו! וואו! איפה הם? הם עוד הגיעו לבית החדש של סבתא. אני לא רואה אותם. תראי איפה הם. אני לא יודעת אם...